אז נתחיל. השתקתי את כולם, כי אחרת אי אפשר כל כך לנהל את זה ולקיים שיחה, אבל אם למישהו באיזשהו שלב יש שאלות או רוצה להעיר משהו, אפשר לעשות את זה בזום, ולא לאלה שצופים דרך הפייסבוק לייב, אפשר לעשות את זה בקומנט, בצ'אט, ואנחנו נסתכל ונגיב, וגם בסוף אני בכל מקרה, אחרי שנעשה בכמה דקות האחרונות, אפתח את זה לתגובות או שאלות או הערות, או מישהו שרוצה לדבר. אז אני שמח היום לארח את הלל רומן, אומן נהדר ומורה במדרשה, לשיחה על כמה מהעבודות שלו. הלל ואני חייבנו לדבר גם על כמה דברים שקשורים בכלל לשאלה של גם אולי אומנות ואולי גם הוראה ואולי בכלל הקיום הזה שמשתנה ומחייב אותנו לחשוב מחדש על חלק מהדברים, גם של מה זה אומר לעשות אומנות היום או להציג אומנות, אבל חשבנו להתחיל מפרויקט שעוד לא הוצג, פרויקט שעובד עליו עכשיו, וש... אולי נתחיל, אולי תתחיל קודם לספר על זה קצת ותראה. אז היי, אוקיי. תודה. אהלן, נעים להיות פה, משונה ומדהים שהגענו לזמנים האלה. האמת שאני מלמד, אבל עדיין זה במסגרת, זה שונה, זה מאוד שונה ומרגש. הפרויקט שאבי דיבר עליו זה פרויקט שאני עובד עליו לקראת תערוכה קבוצתית שלא ברור אם תתקיים ומתי, הייתה אמורה להיפתח ביוני נדמה לי, במוזיאון פתח תקווה. והתערוכה כולה עוסקת ב... התזה שלה עוד לא, היא לא, זאת אומרת, זה לא התזה שלי, אבל היא קשורה ב... ביחס שבין אומנות לקהילה, לשימושיות, בכלל למרחק ולעצם הנוכחות של מוזיאון בתוך שטח מגורים, או שטח שחיים בו אנשים, איך ה... מה היחס בין, נגיד, הנוכחות של המקום הזה, לבין הנוכחות של אנשים שפשוט חיים במקום. ומה שאני בחרתי לעשות לקראת התערוכה הזאת הוא לצאת, למעשה לצאת מהמוזיאון, יש שם פארק יפהפה מאחורי המוזיאון, שתכננו ליפה ויעלום בפתח תקווה, ובעצם ליצור שם איזשהו מבנה מאוד גבוה בין כמה עצים מאוד ותיקים, בני, נדמה לי, 50 שנה או משהו כזה. והפרויקט הזה, האמת, זה תמיד מעניין, ברגע שאתה יוצא מהמוזיאון, אז קוראים כל מיני דברים מעניינים. היינו צריכים למשל להשיג אישור של אגרונומים, ושל מחלקת הנוף, בשומר היערות של פתח תקווה, יש דבר כזה, תפקיד כזה. וכשהסתובבנו שם, אז נתתי כמה אופציות למיקומים, והוא הצביע על איזשהו מיקום אחד, שתכף נראה אותו אולי בהדמיה. והוא דיבר על כמה עצים שהעצים האלה זקוקים לתמיכה, ושהמבנה הזה יכול דווקא בעצם לקשור כמה עצים שנוטים לכמה כיוונים שונים, ולהוות תמיכה לעצים, חוץ מזה שאנחנו כמובן נשתמש בהם כדי לשהות על, על הזה. אולי אני רגע אעשה share screen ואראה את זה, ואז נחזור. זה הדמיה כזאת, מה שנקרא למטרות המחשה בלבד. כמו שעושים בתמ"א 38. אתם רואים את זה, נכון? כן. כן, אוקיי. אז בעצם, מה שאתם רואים פה זה ארבעה עצים שנסרקו לתוכנה, וביניהם בעצם את המעין ספירלת מדרגות כזאת, עם מרפסת תצפית, סלש מדיטציה, שהייה, אפשר לעשות שם מה שרוצים, מתי שרוצים. ומבחינתי זאת אומרת, יש לזה באמת כמה, אולי זה מין צירים כאלה שאנחנו נדבר עליהם היום. זאת אומרת, גם איזשהו פן אסתטי, גם כמובן אובייקט שימושי שנמצא בחוץ, והוא ניתן לטפס עליו בכל שעות היום ולעשות שם מה שרוצים. נורא נורא נעים שם בפארק הזה, יש שם מלא ציפורים ודשאים ומפלים ו... זאת אומרת, שכבר נמצאים שם ולא מאוד, לא מאוד משתמשים בהם. והייתה לי תחושה שאיזה מין דבר כזה יכול גם להגביר, נגיד, את ה... לייצר איזשהו מוקד במקום הזה שהוא
יהיה קצת יותר נחשק, כאילו יש משהו בעלייה הזאת למעלה שהוא תמיד מעורר רצון לטפס לשם. זה גם מעניין בעיניי באיזו רמה מטאפורית, אבל, אבל גם ברמה הפשוט הפיזית של ילדים נגיד, שיעברו שם בטוח ירצו לטפס, וגם אולי מבוגרים. וקצת אם אני חושב על זה מול המוזיאון, זו הצעה שיש בה עם מין, אולי גם מהדהד את המצפה כוכבים שנדבר עליו אחרי זה, עם מין הצעה בכלל כאילו לא תוכנית, זאת אומרת, אין שם תוכן, אני מציע רק איזה מין צורה. זה מין משהו שאני מפלרטט איתו, אני חושב, לאורך כל הדרך, לאיזה מין משהו שקשור למושג של בהייה. אני אתן לאנשים מקום פשוט לשכב בו ולהסתכל על מה שהם רוצים, או על כלום, אולי לעשות כלום. בניגוד נגיד, ההצעה שמצפים מאומן או ממוזיאון לתת לי משהו שאני אסתכל עליו, לספר איזשהו סיפור, אז יש משהו בדבר הזה שהוא קצת אנטי הדבר הזה. נראה לי זהו, בינתיים. אז זהו, זו שאלה שמעניינת דווקא, כי באמת זה אחד הדברים שרצינו לדבר עליו, אני חושב, לאורך כל גופי העבודות שלך, אבל אותי, נגיד, קפצה לי השאלה, דיברת, למה זה דבר שאין פה תוכן מבחינתך? כלומר, תוכן צריך להיות משהו קיצוני? כלומר, למה, נגיד, ההצעה הזו היא לא תוכן? אני חושב שזה יותר קריאה לפעולה, וגם הקריאה לפעולה היא פעולה של אוקיי, טיפסת על המדרגות, הגעת למעלה, ומה אתה עושה עכשיו? כאילו, הבחירה היא אצלך, זה גם לא ש... אתה יודע, אין שם איזה... אין שם סרט, אין שם הסבר, אין שם... אני חושב שהיום, כשאתה הולך לתערוכות, הכמות המלל שנוחתת עליך, זה גם בסדר גמור, כן? אני לא... היא אדירה, אני חושב שכן יש פה איזשהו ברמה הטקסטואלית, ואפילו גם הוויזואלית. הצעה שהיא בעיניי לא תוכנית באיזשהו מקום, היא צורנית יותר. אני יכול להגיד קרון וכן הלאה, אבל ברור שאפשר תמיד לסובב את זה, אבל אני חושב שהצעה של... אני אראה אולי תוך כדי לטובת דימויים של זה, כן, יושב בארק עצמו. כן. אני חושב שזה משהו שמעניין אותי באופן שהיא בעבודה שלך לאורך השנים, זאת אומרת, גם בין גופי עבודות שונים שיש לך, כלומר, נגיד הפרויקטים, לא יודע אם לקרוא להם ההשתתפותיים, אבל אנחנו נראה כמה מהם. הזכרת את המצפה כוכבים שהיה כבר לפני יותר מעשור, והיה את הפרויקט של הסביבה סושיאל ארט, או אמנות חברתית ביפו 23, שגם אולי אני אראה כמה דימויים, נתחיל אולי מהמצפה. רגע. אולי גם נחזור למצפה, ולעומתם יש את הרישומים, שגם עליהם נוכל לדבר עוד מעט, אבל הרישומים שלי, חלק מהם זה, למשל מה שברקע שלך ושלי עכשיו. כלומר, והמתח הזה, אני חושב שמתקיים גם בין גופי העבודות ההשתתפותיים יותר, הפיסוליים יותר, אלה שאתה קורא להם שאין בהם תוכן, לבין הרישומים, אבל גם בינם לבין עצמם. כלומר, כי גם כשאנחנו חושבים על המצפה כוכבים הזה, הוא אובייקט. כלומר, וגם אפילו בדימויים, כלומר, יש פסל, הוא לא רק... אולי אפשר לקרוא להם מאפרי תוכן. שמה אפשר לקרוא להם? קודם כל זה נכון, זה גם... אז האמת שזה שני דברים, נגיד מאפשרי תוכן, זאת אומרת, ברור שבמצפה כוכבים אתה רואה כוכבים, אז אתה יכול להגיד שהכוכבים הם התוכן של העבודה. או ביפו 23, הנבל שלו אני יצרתי, שעצרו רועי ברנד ועומר קריגר, וערכו את האירועים שהם בחרו להפעיל בהם. זאת אומרת, אז במובן הזה יש גם איזשהו תוכן אומנותי פרופר שכאילו הופיע שם. אבל כן, כאילו, אז זה באשר באיזה קטגוריה לשים אותם, אבל לגבי ה... נקטעה לי המחשבה.
אני אקרא אולי, אנחנו מדברים נגיד על המצפה, גם יצא לי לקרוא ברעיונות שדיברת עליהם, או דברים שדיברנו אנחנו עליהם, זאת אומרת, אני לא חושב שאתה מתייחס לעצמך כמדען או כחוקר, או אתה לא עכשיו מנסה להגיע לתגלית כלשהי בעזרת מצפה הכוכבים, אתה מחפש משהו אחר לגמרי שם. והשאלה אולי היא זו, כלומר, מה התפקיד שלך מבחינתך כאומן בתוך הסיטואציה הזו? למה אומן צריך לבנות מצפה כוכבים? כלומר, למה זה מעניין שאומן יבנה בביאנל, זה היה בביאנל בהרצליה לפני 15 שנה בערך, אני חושב. למה אותך עניין כאומן? מעבר אותם, ואני אומר, זה תמיד קורה במקביל לזה שאתה ממשיך לצייר ולרשום. אז קודם כל, זאת אומרת, וזה גם כן חוזר למה שאמרת על זה שהדברים האלה הם גם אובייקט, זאת אומרת, הם מייצרים איזשהו דימוי, גם ללא התוכן שלהם, הם גם מייצרים באמת איזשהו דימוי, איזשהו פסל, זאת אומרת, יש להם איזשהו תפקוד כפול כזה, גם כמכונה שמאפשרת למשהו מסוים לקרות, וגם כאובייקט אסתטי במרחב. ואז זה ברור, זאת אומרת, בהקשר הזה ברור מאוד למה זה כאילו בתחום שלי כאומן, ליצור את הדברים האלה. אבל לגבי התפקיד שלי, עולם הזה, קודם כל זה דברים ש... זאת אומרת, אם אני הולך אנקדוטלית, אז דברים מעניינים אותי. זאת אומרת, מצפה כוכבים, זה היה משהו שעניין אותי לפעול בעולם ולעשות אותו. זה היה ימים כאלה של מין ראשית, לא יודע אם ראשית, אבל עדיין יחסית ראשית האינטרנט. פייסבוק רק התחילה, אז כאילו ממש ממש בהתחלה. והיכולת של לדוג את כל המידע שדרוש כדי לייצר את הדבר הזה מתוך רשתות של אסטרונומים חובבים בכל העולם, היא נורא עניין אותי. האם אפשר לעשות דבר כזה לבד? כאילו, גם יש משהו אפרופו בידוד או דברים כאלה, מה בן אדם אחד יכול לעשות? בניגוד לתרבות שכולה מבוססת על מומחים, ואנשים ש... יודעים לעשות משהו אחד קטן, אבל הם לא יודעים, זאת אומרת, המדען שנמצא במצפה כוכבים בהוואי או משהו כזה, שזה, שזה המצפים של נאסא הגדולים, הוא בקושי מסוגל לחבר, זאת אומרת, הוא, כל אחד יודע לעשות איזה משהו מאוד מאוד קטן, ואותי עניין להיכנס לפוזיציה שהיא יוצאת מהניקור הזה, שקשור לניקור של האדם מן הסביבה המיידית שלו. זאת אומרת, החוסר יכולת להפעיל שום דבר, אני חושב שזה משהו שמעניין אומנים בכלל, זאת אומרת, גם אם אתה צייר או פסל או עושה וידאו, הרבה פעמים אתה נמצא בתחומים האלה, למרות שגם יש היום אומנים מאוד מקצועיים, בדיוק הראיתי, נדמה לי, את קרודסון לתלמידים, והוא עובד כמו במאי בהוליווד, יש לו רעיון, והרבה מאוד אנשים אחרים עושים את העבודה בשבילו, אז אותי זה לא מעניין לפעול ככה. וזה בחירה אישית, אני לא חושב, כאילו, זה בחירה אישית אתית, אבל זה לא אומר שלפעול אחרת זה לא אתי. אני חושב את זה, אבל הרבה אתה יודע, נגיד. אז יש משהו כזה, ויש משהו, אני חושב שיש משהו באתיקה של ה-DIY הזאת, של ה-Do It Yourself, שהיא רלוונטית פה. כאילו, Do It Yourself זה גם Do It Yourself פוליטיקה. זאת אומרת, אני לוקח אחריות, מהחומרים שאני משתמש בהם ועד הנוכחות שלי ברחוב. אם מגיעים עד, נגיד, הדוגמה באמת הקיצונית של כל המדינה הבאה. אז זה קשור לרצון, נגיד, בעניין של המצפה כוכבים זה, יש לי כל זמן את הצורך הזה לצאת מה... לא לעבוד בתוך המוזיאון, זאת אומרת, מבקשים אני יצא, ואז אני יוצא החוצה, וכאילו, אתה אולי חווית את זה בסביב אתה רוחה ב... בלנה, אבל כאילו, יש לי מין רצון כזה כל הזמן לצאת החוצה לבדוק את הגבול הזה. וגם לשאול, אם באמת מותר האומן מאדם, מכל אדם אחר, זאת אומרת, אולי אנחנו לא כדורים, אנחנו פשוט עושים דברים בעולם. וכשזה לא בתוך המוזיאון, אז הזדמנות טובה לבדוק את זה, כאילו... אולי זה פשוט מצפה כוכבים, אולי זה לא אומן עשה את זה, אולי זה מצפה כוכבים. לא, זו שאלה טובה, אני חושב אחרת. אני רוצה להגיד שזה תמיד גורם לחשוב, למשל, על קפצתי לראש הפרויקט של תומאס הירשון, של האנדרטות, כאילו, שזה גם כאילו סביבה שהיא מזמינה אנשים אליה, שקוראים באירועים, שהיא, נגיד האנדרטה של גרמשי,
שהיא אולי הכי מפורסמת בין האנדרטאות שהוא בנה, אז היא לכאורה רק המקום התכנסות הזה שקוראים בו כל האירועים, והסדנת מחשבים, ומרחב עם הרצאות והופעות וכל זה, אבל זה גם דימוי, וזה גם קריטי שהוא עשה את זה כאומן, כלומר, הוא גם, אני חושב שהוא מתעקש על זה, כלומר שהוא לא פועל, הוא לא סוציולוג, הוא לא פסיכולוג, הוא לא פעיל פוליטי, הוא אומן. השאלה למה זה חשוב, זאת אומרת, או לא רק למה זה חשוב, אלא מה זה משנה, מה שונה? האמת שזה מעניין, כי אמרת הוא לא, הוא לא, הוא לא, והוא גם קצת כן וכן וכן, זאת אומרת, זה גם... אני חושב שהוא כן פעיל פוליטי, זאת אומרת... פעיל פוליטי הוא בטוח, כאילו... האמת שהסרטים, כאילו, יש באינטרנט המון סרטים על הגרמשי ממוריאל, והתגובות של ה... של האנשים, הן נורא מרגשות, של האנשים מהשכונה. כאילו, ויש שם כזה מישהו שאומר, הוא לא לבן, הוא קושי. זאת אומרת, קושי שאומר על תומס הירשון שהוא קושי. או שחור. וכן, אני חושב שזה... שמשהו ביכולת שלו כן דווקא לחפות את כל ה... זה חוזר שוב לשאלה הזאת של הבנה של הניקור והמומחיות. הרשימת לאים הזאת שאמרת היא רשימה של קנים, והיכולת להיות כל כך הרבה דברים, אולי מתוך ידיעה שאתה לא עושה שום דבר ממש טוב, שאתה לא ממש פסיכולוג טוב, אתה לא ממש פעיל פוליטי רציני, ואתה לא ממש פילוסוף, אבל אתה מצליח איכשהו לאחד את כל הדברים, אבל להזכיר לנו לאיזה שנייה מה זה בן אדם, זה עמדה הומניסטית, אני חושב, וכאילו, וזה אולי, נגיד, מה שניתן, כאילו, הסמכות שניתנת לנו כאומנים, להזכיר את הדבר הזה, היום, בעידן שהוא פוסט-מדיום. אני חושב שזה גם שאלה של מחויבות, כלומר, כי כשאתה פועל בתוך השדה הזה, נגיד, כסוציולוג, יש לך מחויבות לאיזה סט ערכים אחר, כלומר, וגם לשאלה, מה זה להצליח שם כסוציולוג, ומה המטרות שלך בפעולה, ואתה יכול גם להתמקד, כשאתה בונה מצפה כוכבים, אתה יכול גם פתאום שיהיה אכפת לך רק מצבע העץ, שממנו הוא בנוי, או מהצורה של המדרגה בכניסה, ושאלות שלא חייבות להיות פונקציונליות בשום צורה, או לא לשרת שום דבר אחר חוץ מהאסתטי, והן חשובות לא פחות. זאת אומרת, בגלל זה הזכרתי, שגם עכשיו למשל כשאנחנו, הרי זה לא שזה היה פרויקט, ומי שלא חווה אותו לא יכול לראות אותו, אלא יש דימויים שלו, ואתה רוצה שיראו את הדימויים שלו. גם היה אפשר לראות אותו כשהוא היה סגור, כלומר, גם בביאנלה, אז בלילה כשהיו אפשר לראות כוכבים, אפשר היה לראות כוכבים. אבל גם ביום היה משמעות לדימוי של המצפה, או ליכולת לבקר בו, או אותו. אולי זה ברגע טוב להראות גם, קצת הזכרת את הפרויקט ביפו 23, חלל שכבר לא קיים, שהיה שקשור לבצלאל, אולי אני אראה רגע דימוי משם גם, אתה רוצה אולי לספר? כן, אז זהו, החלל, כמו שאמרתי קודם, הוא היה במסגרת פסטיבל פרפורמנס, שנקרא מתחת להר, שעצר באמת עומר קריגר, ורועי ברנד היה עוצר של החלל, הוא הזמין אותי בעצם, ונתן לי ממש פרוגרמה אדריכלית בעצם, של דברים שצריכים לקרות בחלל הזה, ובהתאם לזה, אתה יכול להחזיר אולי, אבל כן את התמונה של ה... של החלל הריק. כן. ובהתאם לזה, למעשה בניתי איזשהו... מין ריהטתי את המקום, פחות או יותר, עם אובייקטים מעץ מאוד מאוד גדולים, שאפשרו ל... אין פה, לא רואים פה, האמת שאין פה את כל התמונות, אבל הם אפשרו להופיע ולשבת ולערוך שם כל מיני... ויש גם... היה גם מופע מחול שלא רואים פה, וכל האלמנטים האלה לקוחים, האדריכל של הבניין הזה הוא האדריכל של המנדט הבריטי, והוא גם בנה את מוזיאון רוקפלר, והאסתטיקה של האובייקטים לקוחה מכל מיני דברים ממוזיאון רוקפלר דווקא, שהוא בניין שמאוד עניין אותי, וכאילו עדיין מעניין אותי ביומרה שלו, ולכן העתקתי, זאת אומרת, לקחתי משם השראה צורנית. יש לנו משהו בצ'אט, אני רואה. בסדר.
בקיצור, וזה במשך כשבועיים, היו שם כל מיני אירועים, ומה שראיתם שם, היו שם מסיבות, ומסיבות של הקרנה, והופעות מחול, והופעת תיאטרון אחת, כאילו, היה שם אוסף, אוסף של דברים, ולמעשה שימשתי שם מעין אדריכל, ולא, אפשר להגיד שלא הייתי שם, אפרופו השאלה הזאת, אז כאילו, לא הייתי אומן, הייתי יותר אדריכל במקום הזה, מעצב פנים. דיברנו על זה קצת קודם, לפני הפעלת המצלמות, וזאת אומרת, הייתה גם בחירה, כלומר, הייתה בחירה שלך ושל העוצרים, שמבקרים בדבר הזה גם כשאין בו אירועים. כלומר, שיש ערך גם למעשה הפיסולי. כלומר, שיש סיבה למה אנשים יבואו ויראו גם את הבמות האלה, או הפסלים האלה, או המתקנים האלה, או את כל, כל הדברים האלה ביחד, כי זה מעניין בפני עצמו. כלומר, יש שם גם נגיד בדיקה פורמלית, או שאלה פיסולית. וזו הייתה בחירה שלכם, גם הספרתי לך שראיתי בדיוק השנה את הארוחה מאוד מעניינת של לורה וקלזילה במומה, שגם הם יצרו סדרה של פסלים משי שפוזרו במומה, ורוב הזמן אתה ראית באמת את הארוחה מאוד פורמלית, פיסולית, מינימליסטית כמעט, אבל זה היה בעצם בפלטפורמות לאיזושהי פרפורמנט של ילדים ששרו, וזה היה שתי דרכים מאוד מאוד שונות לראות את הדבר הזה. אבל שתי הדרכים האלה מבחינתם היו קריטיות, זאת אומרת, היו חלק מהעבודה. אז אני מחזיר את זה אליך, זאת אומרת, אני חושב שבכל הפרויקטים האלה שלך יש את שני הערכים האלה. אני מן הסתם, זאת אומרת, לא יודע מן הסתם, ברור שאני מסכים, ואני חושב הרבה מאוד על, על, הצור, על איך הדברים האלה נראים עוד לפני שהם מופעלים. האמת שזה גם ממש מעניין, סתם, כשחיפשתי עכשיו דימויים, אז המצפה כוכבים שהוא הפרויקט הכי מוקדם, אין לי דימויים שלו פועל עם אנשים. כי עוד לא הבנתי, זאת אומרת, תוך, גם הייתי נורא עסוק בהפעלה שלו, זה היה מבצע די מסובך, אבל גם לא הבנתי אז שזה בעצם הדימוי המעניין, לראות את המצפה כוכבים הזה, כשהתור של איזה 100 או 200 איש עומדים ומחכים לתור שלהם להיכנס לראות שבתאי. אז פשוט לא צילמתי את זה, אז לא הבנתי שזה הדימוי, כאילו, בנוסף לדימוי של המבנה עצמו. אז זה משהו שכן, שקצת נכנסתי לתוכו. ואני מסכים, אני לא יודע, אבל זה נראה לי כזה מין, קצת כמעט ברור שזה השאיפה שלנו, לא? שהדברים יהיו גם יפים וגם אופים. זו שאלה אם זאת השאיפה, זאת אומרת, כי אם מה שמעניין אותנו הוא נגיד המהלך החברתי או הסוציולוגי או הפוליטי, אז לא בהכרח זה חשוב לנו. כלומר, מה שחשוב לנו זה שזה יהיה פונקציונלי, שזה יהיה נגיד הכי יעיל שאפשר, או נגיד ישרת את המטרה של להיות מרחב ציבורי שבו אפשר לקיים דיונים, או להכניס מקסימום קהל. זאת אומרת, זאת לא הסיטואציה, אני חושב. אני חושב בכלל, זאת אומרת, זו שאלה שאותי מעסיקה כבר הרבה מאוד שנים כעוצר גם, זאת אומרת, בדיוק הדבר הזה, של כניסה של אומנים לתחומי ידע אחרים, איפה זה מפסיק להיות, זאת אומרת, אני לא חושב שזאת שרלטנות, אני חושב שזה להפך. כלומר, שיש חשיבות, נגיד, אפילו כשאתה בונה במה, יש חשיבות למבט של אומן על מה זה במה, או על מה זה יחסים בין מישהו שעל הבמה למישהו שמביט בו, או של מרחב ציבורי שבו יש איזושהי אינטראקציה, והיא הסתכלות שהיא לא פחות חשובה מההסתכלות של... אני לגמרי, אני מסכים, ואני גם, כאילו, זה גם מעלה בעיניי, זה גם משהו שדיברנו עליו קודם, אבל שמעלה בעיניי איזה מין שאלה פדגוגית כזאת של... מה אנחנו מלמדים כשאנחנו מלמדים אמנות, חוץ מלהשתלב בעולם האמנות? זאת אומרת, מה יודע מי שלמד אומנות או מי שעושה אומנות? זו אותה שאלה בעיניי, זה לא כזה... מעבר ל... אוקיי, הוא יודע לצייר טוב, הוא יודע לפסל, הוא יודע... מה זה הדבר הזה שהוא יודע? וזה דבר שהוא די חמקמק, אני חושב. אין לי, כאילו, אין לי על זה תשובה טובה, אבל אני חושב שהדבר הזה, זאת אומרת, זה גם קשור מאוד למצב שלנו עכשיו, לדבר הזה שפתאום... אוקיי, אין גלריות ואין מוזיאונים, וכאילו מה קורה אם אולי זה יימשך מאות שנים.
אז מה, האם הידע הזה, או הסקילס, או ההלך רוח הזה שיש לנו, מה הוא? כאילו, איך הוא יבוא לידי ביטוי ביומיום שלנו? בלי, גם אם אין, נגיד, ממסד אומנותי שלתוכו אפשר ליצוק תוכן. זאת אומרת, איך, וזו שאלה שמאוד מעניינת אותי, ואין לי עליה, זו תשובה ברורה, התשובה היא בעבודות עצמן, זאת אומרת, אני מנסה לעשות את זה, איך ייראה, אתה יודע, איך תראה תחנת רדיו שמשדרת שלום ושוויון למרכז תל אביב? זה הרי מופרך לחלוטין, זה רעיון כמעט מטומטם. אבל כן, בא לי לראות איך זה נראה. עכשיו, ונגיד ספציפית בדוגמה הזאת, אז זה גם... אני חושב שיש לאומנים הרבה פעמים איזו מודעות היסטורית, או לאומנים היום לפחות, איזה מין האופן שבו אנחנו חיים בתוך היסטוריה של אומנות, שהוא לא, הוא לאו דווקא, זאת אומרת, מדענים הרבה פעמים, אני חושב, כמובן תלוי מי, זה הכללות גסות, אבל המודעות לחיים בתוך רצף היסטורי הרבה יותר חזקה, אני חושב, אצל אומנים. זאת אומרת, אין, כי גם אין אצלנו, החדש אצלנו לא בהכרח יותר טוב. אז יש לנו הרבה כבוד, אני חושב, והרבה יחס למהלך ההיסטורי של הדברים, וזה משהו שאני חושב שאנחנו כן מביאים כמעט לכל מקום שאנחנו באים אליו. אז כאילו, נגיד במקרה הזה, זה היה עניין שיש לי באמנות סובייטית, שחשבה על איך יראו מתקני תעמולה ברחוב. יש אמן ספציפי שנקרא גוסטב קלוציס, די מוכר. שחשבו על הדברים האלה, שרצו לפעול בחוץ, להביא את הרעיונות המהפכנים החוצה. זה בעצם, אני חושב שאולי זה רגע טוב לחזור אחרות, הראיתי את הפרויקט הזה שכל המדינה הבאה, שזה בעצם פרויקט שהוא משותף שלך ושל עומר קריגר, שבאמת היה הניסיון הזה להיות איזשהו רדיו, או איזשהו פלטפורמה, אני חושב שזה איזשהו ערבוב בין רדיו לבין כזה מין הייד פארק, שיוצר מרחב ציבורי שבו אפשר לבוא ולדבר. כן. וזה פרויקט, אני חושב שכאילו אם מסתכלים קדימה ואחורה על העבודה שלך, אולי הוא הכי עשיר בבחירה, כלומר, בלהיות נגיד הדבר עצמו, להיות פונקציונלי, להיות, שאין לו קיום, אני חושב, אולי בלי הפעולה הזאת. להבדיל ממה שדיברנו על יפו, על המצפה כוכבים, אני לא חושב שהיית רוצה שהעמדה הזאת תעמוד כפסל. ומצד שני, אתה כל הזמן עושה גם רושם ומצייר. וכאילו, זאת שאלה שמעניינת בין שני הקצוות האלה. זאת אומרת, כמו שאמרתי, אני חושב שגם... יש לי... כן. יש לי פרויקט שהוא עוד יותר קיצוני, וזה גם כן עבודה קצתית, היא הקמה של ועד עובדים במדרשה לאומנות, ומבחינתי זה הקצה, זאת אומרת, יש, מעבר לכל המדינה הבאה, יש עוד שלב אחד, שהוא כבר מחוץ לשדה, אבל הוא כן מבחינתי חלק מהציר הזה של פעולות שלי בעולם. אז מה רגע, אבל מה שאלת? לא, זה דווקא מעניין, כי אתה אומר, מבחינתך, נגיד, גם להקים את ועד העובדים, למי שלא יודע כאן, ועד העובדים במדרשה, שאתה חלק מאוד פעיל ומשמעותי, אני חושב, בו, הוא גם חלק מהפעולה שלך כאומן? כן, אני לגמרי, זאת אומרת, לא... קודם כל, חשוב להגיד שגם, כאילו, גם זה וגם כל המדינה הבאה, זה באמת דברים שעשיתי עם אנשים אחרים, ש... שהיו חלק מהדבר הזה, אבל כן, לגמרי אני לא חתום עליו כאומן, אבל זה חלק מלפעול בעולם, ו-do it yourself, זה גם מה שדיברתי עליו קודם, זה גם לטפל במצב התעסוקתי במקום שאתה נמצא בו. זה היה חלק מדיאלוג שלנו שלצערי בסופו של... וגם לצייר, וכדיברת על הקוטב של לצייר, גם לצייר זה to do it yourself, ולא print it yourself, או לא יודע מה. כן. לא, רוצה להגיד רק שזה באמת היה חלק לפני כמה שנים מדיאלוג שלנו שלצערי לא הגיע בסוף למיצוי ומימוש, אבל בתערוכה של בית ספר לאמנות שעצרתי באלנה, 70 שנה למדרשה, כלומר, חלק מהדבר הזה הוא משהו שעניין אותי בפרקטיקה שלך וגם בתוך השיחה שלנו, כלומר, גם נגיד ללמד אמנות,
כשאתה מלמד כאומן, זה לא להיות רק מורה, כלומר. בטח ובטח אם אתה עושה את השיעור הזה בתוך המוזיאון, או בתוך תערוכה, או כחלק משאלה שהיא, אני חושב, בעת ובעונה אחת, גם הדבר עצמו, וגם ייצור. כלומר, היא גם לוקחת בחשבון את זה שמביטים עליך, נגיד, שאתה... אני לא רוצה להגיד פרפורמנס, כי אני לא חושב שזה פרפורמנס, אני חושב שזה באמת ללמד. אבל, זאת אומרת, זה אחרת שאתה מלמד במודעות, למשל כשאתה במוזיאון. מה, שהשיעור שלך, ועכשיו עבודת... כן, אוקיי. כן, לגמרי. בגלל זה זה גם מאוד משחרר בעיניי לצאת קצת מהמוזיאון, כאילו... ולא להיות כל הזמן במודעות הזאת. ודרך אגב, המודעות שאתה עומד ב... לא יודע מה, בכיכר העיר בערד, ומפעיל איזשהו אירוע לא מאוד פופולרי מבחינת הדעות שהוא משדר, זה גם מודעות. אתה נכנס למצב של מודעות עצמית מאוד גבוה. לא, שאלה אם זה יכול לעבוד גם בכיוון ההפוך, כלומר, שהמוזיאון יכול לחזור, או אולי הוא מעולם לא היה כזה, אני לא יודע, אבל להפוך להיות המרחב הציבורי הזה, שבו אתה לא רק בא כדי לראות ציורים על הקיר או פסלים, אלא שהוא הופך להיות המרחב הציבורי הזה, שבו השיחות האלה, הדיונים האלה, או הקולות האלה יכולים להישמע. כלומר, כן דרך אומנות. אני חושב שברור שזה האופק האוטופי של המוזיאון, זה גם קורה היום, יחסית אני חושב, המוזיאונים פחות קפואים, יש יותר ויותר פעילויות אינטראקטיביות במידה, לא יודע, האמת שזה, לא יודע עד כמה הן אינטראקטיביות, זאת אומרת, כמה באמת הקהל מוזמן לשנות את המוזיאון עצמו. זאת אומרת, עד שלקהל אין השפעה על הצורה של המוזיאון עצמו, אז אולי זה לא... זאת אומרת, להזמין אותך לשעה שבה מותר לך לדבר, זה אולי לא... לא באמת שינוי באופן הפעולה של המוזיאון. זה גם שאלה, אמרת את המילה מוזמן, אז אולי זה גם שאלה קריטית. כלומר, כי כשאתה יוצא החוצה, נגיד, אולי יותר קל לך להזמין או לגרום לאנשים להרגיש שהם רצויים. השאלה איך עושים את זה במוזיאון. כלומר, איך המוזיאון לא נשאר מקום סגור או גלריות, לא משנה, לאיזושהי קליקה מאוד סגורה או מעגל קצת יותר רחב של חובבי אומנות, אלא מרגיש מקום שבאמת מוזמנים אליו, שבאמת כאילו אתה רוצה לשמוע אותם או שיהיו נוכחים. כן, לא יודע, זו שאלה טובה, אני... אני חושב שזה פרויקטים שלך, האלה, שדיברנו עליהם, זה אחד הדברים שהם עושים. כלומר... לא, זה מצחיק, כי באמת הפרויקט הזה בפתח תקווה, הזמינו אותי למוזיאון וצאתי החוצה, כאילו ברחתי, כמו איזה חיה שלא צריכה להישאר במקום, ויצא להשתין על עץ. זהו, וזה אולי בגלל חוסר האמון שלנו, אני אומר שלנו, כאילו אני אומר בכלל, באנשים שמתעסקים בין אם כאומנים ובין אם כעוצרים, חוסר האמון שלנו שאם הדבר הזה יקרה במוזיאון, באמת יגיעו אליו קהלים רחבים, או באמת הוא ישרת פונקציה נוספת מעבר לפונקציה של אנשים שבאו לראות רגע אומנות, ואולי יתפסו לרגע ואולי לא, אבל כאילו הוא לא ישרת את מה שאתה רוצה, שבאמת יהיה מקום שאנשים מתפסים ועושים מדיטציה, והם נרגעים או מסתכלים על הכוכבים. כן. או שותים, או... כן. כן, אני חושב שהמקום של המוזיאון הוא מוזר, כאילו, הוא לא טריוויאלי בעיניי. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא מובן מאליו מה זה המקום הזה מעבר ל... בוא נגיד למשהו שהוא קצת התקבע בעיניי כאתר תיירות במובן מסוים. שאנשים באים לשם ברגע מאוד מסוים, זאת אומרת שהם מחפשים מה לעשות, בעיר זרה או בעיר שלהם אפילו. לא יודע כמה הוא באמת מתפקד כמקום שחוזרים אליו, שבאים אליו וחוזרים אליו. נגיד, אני לא יודע, יש לי תחושה שאולי לא מבוססת, אבל שאנשים שמגיעים למוזיאון באים לשם פעם בכמה שנים, רוב האנשים, זאת אומרת, למוזיאון ספציפי. כבר, אוקיי, ראיתי את המוזיאון, כאילו, אני לא צריך עכשיו לבוא לשם כשיחליפו את התערוכות פעם הבאה בהכרח. ולזה אני קורא קצת שהוא קצת אתר תיירות, אני כבר עדיף לראות מוזיאון אחר עכשיו, או לנסוע לעיר אחרת ולראות מוזיאון, כאילו... זאת השאלה אולי, באמת, איך הוא הופך להיות מקום שאתה בא אליו לעתים תכופות יותר.
ואולי נחזור למשהו שאמרת קודם, דיברת על התקופה עכשיו, כלומר, כאילו על המחויבות נגיד, או הצורך, או הרצון להבין עכשיו, זאת אומרת, האם אנחנו יכולים להתקיים בלי המוזיאונים, או בכלל, זאת אומרת, גם כמורה, האם כאילו, פתאום הדבר הזה, של הזום, או של whatever, או מה שלא יחליף אותו, מחייב אותנו לחשוב מחדש בכלל על אינטראקציה, על הצגת אמנות, על דיבור, על ביקורת, על, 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 על יכולת בכלל לתקשר בין בני אדם. קודם כל, נראה לי שאנחנו כולנו כאילו באמצע של שיעור כזה, זאת אומרת, אנחנו לומדים, ואני לפחות, זה היה נראה לי בלתי אפשרי, ואני די נדהה מהאפשרויות שהדבר הזה מעלה. למרות שזה מצחיק, כי זה באמת טכנולוגיה שזמינה כבר, לא יודע, 10 או 15 שנים, בכל הווידאו קונפרנסינג. אז מצד אחד, אני חושב שדי מדהים מה שהוא מאפשר, והיכולת כן להתקיים כאיזושהי קבוצה, למרות שהחוקים הם מאוד שונים, וכאילו כל האי קונטקט הוא נורא נורא מוזר, בעיניי זה הדבר הכי כאילו קיצוני שאני חושב שהוא שונה בטכנולוגיה הזאת. ומצד שני הוא נורא ממחיש את המעמד של האובייקט החומרי, זאת אומרת, את ה... אני מלמד ציור, וזה פשוט גובל באבסורד בעיניי. היכולת שלי להגיב לעבודות של סטודנטים היא diminished, כאילו, היא ממש מופחתת ברמות... כאילו, וזה דווקא נחמד לי שזה מזכיר לי כמה הנוכחות הפיזית של הדברים, וגם במקום הזה הנוכחות הפיזית של ציור היא באותה רמה של נוכחות פיזית של פסל שאתה עומד עליו ומרגיש אותו ברגליים. זאת אומרת, הנוכחות הפיזית היא קריטית והכרחית בעיניי, וגם, אני לא יודע, לגבי, השיחה איכשהו מצליחה לחצות את התווך הזה, הדיגיטלי. אני חושב... אז זהו, אני כאילו תוהה, כי סך הכל אנחנו די התרגלנו, נגיד, מעבר לשיעור, מעבר ל... כמו שאתה בא לראות ציור. יש לך, לפחות אצלי נשמע שיש לך בעיות קליטה. נקטעת. אז אני רגע אנסה לשאול שאלה, ואני מקווה שזה ישתחרר, התקיעות של האינטרנט שלך. אבל מה שרוצה להגיד, אני מקווה שאתה שומע עוד, זה שמה שאתה אומר על הציור, שכאילו החוסר היכולת לחוות אותו בחומר, או בגוף, זה דרך שאנחנו די רגילים לחוות אומנות. כלומר, רוב האומנות, רוב הלימודי של תולדות האומנות, אנחנו חווים דרך ספרים, או דרך מקרן, או דרך דימוי. זאת אומרת, יש המון המון עבודות, שאנחנו יכולים להגיד עליהם דברים מאוד מאוד משמעותיים, שלא ראינו מעולם במציאות. אתה איתנו, הלל? אני מקווה שעוד רגע הוא יתחבר. נראה שהוא כאן, נראה שהוא כאן. כן, הוא פה, רק אני מקווה שהוא יוכל לחזור להישמע. ולא רק... הנה, אני רואה שהוא משום מה... מסומן אצלו, אז אנחנו... הנה. הוא חוזר צעד צעד. הנה, אתה שומע? אני שומע. או, יופי, אז לא, אנחנו לא שמענו אותך לכמה דקות, אז אני אחזור רק כאילו לשים זה, באמת, באמת, על השאלה של ההבדל, כלומר, האם אנחנו לא רגילים כבר, לאורך כל השנים, לחוות הרבה מהאמנות שאנחנו מדברים עליה, או שאנחנו מגיבים אליה, או שאנחנו מעניינת אותנו, דרך דימוי, מרחוק. כלומר, בטח דרך האינטרנט, שכאילו המון המון תערוכות ככה אנחנו רואים, תערוכות שמעולם לא ביקרנו בהן בכל העולם, אבל גם תולדות אמנות, כלומר, הרבה עבודות, הרבה ציור, הרבה פיסול, הרבה עבודות בכלל. אנחנו מכירים קודם כל מלראות דימוי שלהם. טוב, נראה לי שוב נעלם לנו. זה נכון, לסטודנטים אנחנו מראים... אוי, נו, באמת.
אני שומע. זהו, את מדבר אותו, עכשיו נראה שאתה חוזר? לא, עבדת לנו. זה מוזר, כי אני שומע אותך. לא, אז אני מציע משהו אחר. רגע, אבי? הנה יופי, שומעים אותך עכשיו, כן? כן? יופי. טוב, עברתי לזה להוטספוט מהטלפון. טוב, בקיצור, אני חושב שכן, גם לסטודנטים אנחנו כל הזמן מראים עבודות, כאילו, דרך המחשב וכולי. ואני לא, כאילו, אין לי תשובה על זה, כי אני יודע שכשאני רואה עבוד, כאילו, אי אפשר, זה לא בר השוואה, זאת אומרת, כשאתה רואה את הדברים במציאות, הם שונים לחלוטין, זאת אומרת, אני גם כולל אכזבות גדולות, כאילו, לא יודע, אני זוכר ציור מסוים של הוקני שראיתי במציאות ונורא התאכזבתי ממנו, כאילו. אז כן, אני חושב שזה חוזר לאיזשהו, לשאלה כזאת גם אולי רומנטית, או לגבי הנוכחות, כאילו, הנוכחות, הפיזיות, האותנטיות, דברים כאלה שכאילו, כאילו זרקנו מזמן. אבל בסוף סתם, אני גם מסתכל נגיד על הרקע של שיש מאחוריך של הציור, כאילו זה פשוט כאילו בתור, אם מישהו, מי שראה את הדבר הזה שהוא עשוי משכבות של פחם, זה לא נמצא שם, זאת אומרת, במקום הזה. למרות שהדימוי עובד וכאילו, וזה אולי מרשים או... כן. כן, אבל הוא גם באמת לוקח למקום אחר, כי אני חושב שהרבה ממה שקורה בתערוכה שזה הוצג בה, או בכלל בעבודות האלה, היה גם באמת המשחק הזה בין הפוסטריות הזו לבין הפחם. ופה זה נשאר רק פוסטר. כן. אז אתה יודע, אז אם מראים את זה נגיד סתם באיזשהו שיעור, או מישהו סתם רואה את זה באתר, אז הוא מקבל משהו מהדבר הזה, הוא פשוט לא יודע שיש שם עוד דברים נוספים, וזה... אני חושב שכן, שיש משהו בתקופה הזאת ש... סתם, קיבלנו מייל מהמכללה על מה אנחנו חושבים שאפשר ללמוד מהתקופה הזאת, או מהלמידה אונליין, איזה רעיונות יש לנו להוראה. אז כאילו, הרעיון שלי היה שכולם יכתבו שאי אפשר להחליף את ההוראה, ולא למדנו, כאילו, הדבר הכי שלמדנו מזה שאי אפשר להחליף את המפגש הבין אישי ואת הנוכחות החומרית בזה, ולהציף את ההנהלה במסר הזה. כן. מעולה, זה נראה לי משפט מעולה לסיום, ואני רוצה לפתוח עכשיו את המיוט של כל המשתתפים, ושאם מישהו יפה, אם מישהו יפה, יכול להשתיק את עצמו, אבל אני מתח את זה רגע כדי שאם... אבא, יש פה דברים, אבל זה עבודת סאונד. זה רק השאלה מאיפה הרעש מגיע. משתק. אז... יש לי שאלה. כן, מיכל. היי, נעים מאוד. אתם שניכם עם רקע של משהו, וזה כאילו העלה לי שאלות כל השיחה, וזה מעלה לי גם שאלות עכשיו בקשר לפורמט הזה שאנחנו נמצאים בו. בעצם למה בחרתם להיות עם רקע ואיך, אולי זה מתקשר לנושאים שדיברתם עליהם, בעצם לא להראות, לא יודעת, אולי לא להראות איפה אתם נמצאים, או להראות משהו אחר. זה מעניין אותי, כי אני פשוט, זה מה שאני רואה כבר 26 דקות. את הרקע ואנשים על רקע משהו. אז סליחה אם אני לא מתעסקת בנושאים ש... לא, זה חשוב לדעתי, אבל אילן תתחיל, רוצה להתחיל? אני, כן, לי יש מאחוריי הדמיה של תערוכה שלי שנדחתה למועד בלתי ידוע, עבודות שעבדתי עליהן הרבה מאוד זמן, אז גם התחשק לי להראות את העבודות האלה, כי אני לא יודע מתי יראו אותן. וגם, כן, חשבתי שמשהו בחיים האלה, בתוך איזשהו מרחב וירטואלי, בתוך תוכנת הדמיה, יהיו מעניינים, וגם אני יכול לבטל את זה, תראי מאחורי את המרפסת שלי, שהיא לא מעניינת.
אני יכול לומר שאצלי, בעצם זה המפגש השלישי בקבוצה, של מפגשים, שהיה לפני כן מפרט חכימי, הקהילה חכימי, ואחר כך היה עם ישראל קבלה, וחלק ממה ש... זה התחיל במפגש הראשון איזשהו צורך, שהייתי בסביבה שפחות התאימה. זה, אבל פתאום התחלתי לאהוב את זה, שאני בתוך עבודה של האורח שלי. וזה לא שרירותי, זאת אומרת, בחרתי איזה עבודה, באיזה עבודה של האורח אני רוצה להיות. אני חושב שזה גם כאילו קשור ורלוונטי למה שדיברנו בהקשר של הלל, חלק גדול מהשיחה הזו, של כאילו בין היכולת נגיד להיות בעבודה, זאת אומרת, לבין לצפות בה. כלומר, בין להיכנס לתוך הדבר הזה, לתוך המרחב הזה, יש, לה, יש בזה עוד משהו שעבר ללצפות בעבודת אמנות. אבל זהו, אם עוד מישהו, יש שאלות או... אורנה. היי, אז קודם כל תודה רבה, זה היה ממש מעניין. ורציתי לשאול, אני באה יותר מהצד של הקהל, ודיברתם על הקשר בין קהל שמגיע לצפות בתערוכה במוזיאון, ו... אתה אומר, אלא יש מאחוריך את הארוחה שנדחתה, אם יש איזה מקום שבו אתה יכול לדמיין כרגע איך ייראה מפגש עם קהל אחרי התקופה הזאת, האם משהו ישתנה בדרך שבה אומנים יפנו לקהל, במקום ש... בקשר בין בעצם קהל לאומן. ברמה הפורמלית, כאילו של... שומעים אותי טוב? כן, כן. סבבה. ברמה הפורמלית של, אני חושב ש... לא יודע, לי נראה לפחות שאנשים מאוד ישמחו שהם יכולים לצאת מהבית ולראות דברים בחומר ובפועל, וכאילו, וזה משמח. כאילו, אני חושב שזה... מה שאמרתי קודם, אני... כאילו, זה היה קצת כאילו כמו איזה בדיחה, אבל אני מאמין בזה. זאת אומרת, לראות פתאום את הסתם, את העבודה הזאת שמאחורי אבי בחומר, זה... זה חוויה, זה דברים שהמוח שלנו, כאילו להבחין בחומרים, בטקסטור, דברים כאלה, זה המוח שלנו מכוות לזה, ולא לחוות את זה במשך תקופה ארוכה, זה ממש, זה חסך. אז אני מאמין שכן, אנחנו נעריך את זה יותר, אבל מבחינת, סתם, קודם התבחיינתי לאבי קצת, כאילו הדימויים שלי, כאילו יש לי כל מיני חללים, מקומות ריקים ומין אובייקטים גיאומטריים כאלה, שפתאום נראים קצת כמו איזה וירוס קורונה או משהו כזה, ופתאום אחרי... בעיניי הדרמה הגדולה הזאת שאנחנו חיים בה... אז אני... תמשיך לדבר, אני שם את זה. כן, אני חושב שהדרמה הגדולה הזאת שאנחנו חיים בה היא פתאום מגמדת קצת... קצת מגמדת את החוויה של אומנות באיזושהי רמה. כן, אני חושב שזה קצת כמו, כאילו יש את הממרה המפורסמת של שטוקהאוזן על 9-11, שזה יצירת האמנות הגדולה ביותר במאה ה-21, אבל אז משהו בדבר הזה שכאילו, איך אתה יכול להתחרות עם מגפה, כאילו, מבחינת אפקט אסתטי. אז כן, אז זה מהצד השני. כן, לכל מי שמתעסק בביו-ארט. כן. טוב, נהדר. תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה לך. לקהל הקדוש שלנו. ובריאות לכולם. תודה. ביי ביי. להתראות, חג שמח, ביי. שמח. ביי. ביי ביי. ביי. רגע, המערכים צריכים להישאר עד...